ממש כמו בית שני. המענה של המרכז מוזיקה הוא להביא את בני הנוער אלינו, כדי שלא יהיו בחוץ, שלא יהיו ללא מעש. קודם כל לומדים להקשיב לכולם ביחד, כי הם נמצאים בתוך החדר, והם, גם אם הם לא רוצים, הם נאלצים לשבת ולהקשיב לבחור ששר מזרחית, ולבחור שמנגן מוזיקת רוק. בעצם אין לנו את הרעיון לעשות חדר שיהיה לכל הבני נוער שרוצים לשיר ולנגן, שזה יהיה שלנו. דבר חברתי שיכיר בין בני נוער שלא יכירו אחד את השני. יש להם את האפשרות להקליט ולעלות לאינטרנט, זה משהו שלא מזדמן לכל אחד. זה גם בלי כסף, והנוער בא ומבטא את עצמו באיך שהוא רוצה. Well, I said I've got a woman. נייס, איזה יופי, נשמע ממש טוב. אני הייתי פעם חבר להקה והיינו מנגנים באיזשהו מקלט שכוח כאל כזה במעלות, בלי הרבה הגברה, ופה יש ממש אולפן, שזה מאוד מאוד חשוב. בן אדם רוצה לפרט את עצמו באלף ואחד דרכים בעולם. למה דווקא מוזיקה? אישית, שאני שומע שיר, ויכול לתפוס אותי בכל מקום, אם זה באוטו, שאני רץ, זה לא משנה. שזה תופס אותך, זה פשוט מורים לך כל כך הרבה קליפות. אני יודע מה זה לבוא מפריפריה ולנסות להגיע למיינסטרים. ובכל מרכז אני מנסה להשאיר גם איזשהו טיפ, גם באמת שעברתי דרך ארוכה. יש נפילות של ביטחון עצמי, במיוחד אם אתה נתקל בקשיים, מה שהכי חשוב, אני במשך 10 שנים נלחמתי, בסוף זה קורה. יש משל מאוד מאוד יפה, שדווקא אמר רבי עקיבא, שהיה הרוקר הראשון, סתם. הוא אמר כאילו שהוא התייאש וזה, והוא אמר כאילו שטיפה, ברגע שהיא נופלת על סלע, בסוף היא עושה חור, אם היא מטפטפת על סלע. ואז הוא אמר שזה לא מכוח הטיפה, אלא מכוח ההתמדה. עוד טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה יכולה גם לשבור סלע. וזה הטיפ שלי. בשיתוף התוכנית הלאומית עיר ללא אלימות, הפועלת ב100 ערים ויישובים. 100 ערים? תשמע, קודם כל זה מקסים, גם ראוי לציין שהחבר'ה האלה, צילמנו גם כמה כתבות. זה היה בנהריה ובמגדל העמק, כמו שהבנתי. ואתם הולכים לעבור ככה בעוד מקומות. ומה, הסתובבנו בכל הארץ, וכל פעם, אני חושב שכל פעם שהגעתי למרכז חדש, כל פעם, אתה יודע, יותר כישרונות ויותר כישרונות. רק נזכיר להם שנייה אחת, בואו נראה, אם בני נוער עכשיו צופים בנו, או מזינים לנו ברדיו, מה בעצם קורה שם במהלך היום? הם באים, מגיעים לשם יש פעילויות שם כל הזמן, אחרי בית ספר, כמעט יומיומי. יש שם חבר'ה, מה שיפה שיש שם חבר'ה שהם בוגרים, שהם כמה שנים במרכזים, והם הפכו כבר להיות מורים למוזיקה. הם מעבירים שיעורי גיטרה לחבר'ה יותר צעירים שמגיעים. יש ממש במה לחזרות, והגברה, ומיקרופונים, והם מתחברים שם. ומה שיפה זה שיכול להגיע ילד באופן עצמאי כזה, ואז הוא מכיר כמה חבר'ה, תוך חודש כמה להקה. ואז הם מתחילים לעשות חוזה, ואתה יודע, הייתי בכל מיני מרכזים שפתאום אתה מגיע, ואתה מגלה גם, אתה שומע מוזיקה מקורית. הם כותבים ומלחינים גם? הם כותבים ומלחינים, ויש שם כמה שירים. אתה לא מבין מה גדל פה, אני לא יודע, אני התמלאתי ואהבתי שם. קובי, אתה תגיע לנו עוד כמה פעמים, נכון? אתה תגיע לנו עוד מקומות שהיית, ויש גם, אגב, השיר הזה, תזכיר לנו את השם של השיר? זה שיר שנקרא שליחי המוזיקה, שבעצם השיר הזה מדבר על אנשים שבוחרים במוזיקה כדרך, ולא בדברים אחרים. יפה. ממש ככה, ולא בדברים אחרים, שהדברים האלה יכולים להיות שליליים לפעמים, וכמה זה חשוב שהיום, במצב של הנוער של היום, הם יבחרו במוזיקה וביצירה, מאשר ללכת ולבחור באלימות. קובי אפללו, איש גדול, חבר יקר, אח יקר, אומן, יוצר, הכל, מה זה, כמה אלוהים נתן לו, כמה לבן אדם אחד. טוב, אני רוצה להזכיר לכם שבמאקו, אם אתם רוצים, מי שצופה בנו, נוער או הורים של ילדים, במאקו יש עיר ללא אלימות, תוכנית, שם אתם יכולים באמת לקבל קצת פרטים, כי יש 100 מרכזים, איך מגיעים, מה עושים, דברים כאלה, אתם מוזמנים לפנות לשם עצמאית. יפה. קובי, אנחנו נפגש איתך בימים הקרובים, ככה לאט לאט. כן. תודה רבה, קובי. תודה רבה.